מייקרו פיטנס סטודיו ומדבר על לחיצת חזה בשיפוע שלילי, אוקיי? כוונה כלפי מטה, כדי לתת דגש של הסיבים התחתונים של שרירי החזה, ונראה לכם את אופן הפעולה. מי שמכיר את הסרטונים שלי יודע שאני לא ממליץ לעמוד עם רגליים קדימה ואחור בזמן שאנחנו עובדים עם פולים, מכיוון שיש לנו רוטציה בעמוד השדרה וטווח הרוך יוצא באסימטריה. אז ההמלצה שלי היא להוריד משקלים ולעבוד עם רגליים ישרות ולעבוד בצורה הזו. כווץ את שרירי הבטן, לפתוח את החזה ולתת שתי אגרופים כלפי מטה, לקרב את הזרועות אל הצלעות, לבלום ולעבור. לבלום ולעבור. אפשר לתת את זה קצת טיפה יותר קדימה. אפשר ללכת טיפה קדימה. הדגש של התרגיל הזה זה על הסיבים התחתונים של שרירי החזה, וכמובן על הדגש הוא על מרכז החזה, איפה שהשריר מתחבר עם עצם החזה. אוקיי, אנחנו מרגישים את הקירוב של שרירי החזה בצורה מאוד מאוד מודגשת בתרגיל הזה, וזה לגבי לחיצת חזה בזווית כלפי מטה.